משחה זה לגוף, שמחה זה לנפש. אומר רבי נחמן נכון, משחה עוזרת לגוף. זו האמת. יש משחות, יש תרופות סבתא שעוזרות לגוף. כי משחה, אומר רבי נחמן, היא מועילה לגוף. אומר רבי נחמן, אבל לא לנפש. לנפש מועילה משחה אחרת, ונקראת משחה. מה זה משחה? אותיות שמחה. אומר רבי נחמן, שמחה היא התרופה לנפש של האדם. שאם אתה תהיה בשמחה, זו התרופה שלך. משחה זה לגוף, שמחה זה לנפש. איך אני מגיע לשמחה, אומר רבי נחמן? אמונה. איך אני מגיע לאמונה? מחשבות טובות. יש כזה שיר, מחשבות טובות, איי איי איי, איי איי איי, איי איי, נכון, נכון? אבל אומר רבי נחמן, אם לא יהיה לך מחשבות טובות, איי איי איי, אתה תהיה מלא בכאבים. כי אם אתה תכניס לעצמך מחשבות טובות, אתה תשיר, איי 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 איי. אבל אם אתה לא תכניס מחשבות טובות, ותיתן למחשבות הרעות להיכנס ולשלוט עליך, איי, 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 איי. אהבתם את זה, אהבתם את זה, בסדר. לכן אומרת התורה, בלי אמונה שהכל לטובם, לעולם לא יוכל להיות האדם בשמחה אמיתית. ואיך מגיע לזה? על ידי שלומד מספרי אמונה, הולך לשיעורי אמונה, עושה שיחות אמונה. רק ככה יכול להגיע לאמונה השלמה, שהיא בעצם שווה לשמחה שלו. כן, אתה לא יכול להיות שמח אם אתה לא מאמין.